איפה היית? לעצור את זה? את מה? את ההרגשה הזאת, את ההזדהות, את הלזכור, את ה... לא, אני בכלל לא, אני פשוט מנסה לעשות את העבודה ממה שאני מבין, מה אני צריך לעשות הכי טוב, זה... זאת אומרת, טכני אתה מתכוון? לא, זה לא טכני, זה מעורב, אבל... איפה הרגש נמצא כל העבודה? באוזן. באוזן? If that's the way you want it, I'll find him a school. את עשי מה שאת רוצה, מהבית הזה הוא לא יצא. Maybe you want to hit me too? איכשהו הסתדרו האנשים הנכונים סביב לטובת האירוע. תראי את המכה שהוא קיבל. אתה עוד תשלם על זה ביוקר, אתה תשלם. חטיף אפס שכמוך. אל תחזור לבית הזה. אל תחזור לבית הזה יותר. שלא תעיז! אז מה תעשה? אני אברח. טוב, ידע, יש לי עוד שעה. זה כואב, זה כואב. אתה לוקח את הגיטרה. מפה ואתה יורד. ועוד אני מרביץ לך? אתה מנגן. ואתה מתייחס אליה, אבל אתה יותר בעניין של המוזיקה. אוקיי? בוא נעשה עוד פעם אחת. רץ. בוא מלא למעלה. אוקיי. אקשן. אני לא מבינה למה היא נשארת איתו. לא אמרתי לך, היא אף פעם לא תעזוב אותו. ואני אומרת לך שאתה אף פעם לא יכול לדעת. יודע. דוקטור סיוון, בבקשה. יש לי לב. You're a doctor. ליאון סיוון. פלורנס קורמן, nice to meet you. בהצלחה, תמיר. תודה. היא הולכת ברחוב, אנחנו מקבלים אותה פה ואנחנו רואים את יוני מתקדם פה בפריים. כן. היא תדבר איתה פה. 133 טייק 2. רד. אקשן. הנעליים שלך. Yoni, hi. I tore one of the heels, so I had to throw the other one away. Is Abba home? שקרנית. ראיתי אותך איתו, באוטו. שלום, פלורנס. יוני, אני צריכה שתשטוף לי את האוטו, טוב? אני אדבר על זה עם מיקי. להתראות. Because I didn't know what to say. אתה אוהבת אותו? אני אוהבת אותך. שאלתי אותך שאלה. אני בעצם, אני רוצה לשמוע ממנה. אני רוצה שהיא תיכנס ללחץ. אני שואל אותה עוז וגיא, ואני ממשיך לחייך אליה. Where did you meet him? Did you see with him? בכאב. Are you sure? ולאחר מכן אני מסתובב. מסתובב. ואז מכאן אני אומר, אני עובד כמו חמור, וכאן מתחיל הכל אבל בקסח, בקסח הכי גדול שבעולם. כי אני שומר את עצמי, יותר מה שאני מוציא בהתחלה, אני שומר על עצמי, ופה אני נכנס בדפוס של האמא שלך. אתה מבין? מהקטע הזה אחרי שאני מסתובב. אה, אני רוצה לשמוע מה קורה פה עכשיו. There's somebody that I've been seeing.
מה זאת אומרת? יש מישהו שאת נפגשת איתו? It's not what you think. Who is the guy? It's no one that you know. Where did you meet him? I met him in a... What does it matter where I met him? Did you sleep with him? No, I didn't sleep with him. Are you sure? What do you think I am? אמא. Now look what you've done. Are you happy? מה את רוצה? הוא סוף סוף הלך. ביקי, הזיכרונות של האחים שלך דומים לזיכרונות שלך? לא, אני לא חושב ש... אני חושב שכל אחד יש לו את ה... מערכת שלו בעניין הזיכרון. כל אחד שומר לו מה שהוא שומר, עובר את הדברים כמו שהוא עובר אותם. בדרך כלל הזיכרון זה מכשיר מאוד סלקטיבי. הוא אינדיבידואלי. זאת אומרת, זיכרונות שהיו לי הם... יכול מאוד להיות שבדרך כלל לא שייכים בכלל לאף אחד מהאחים או לחלקם, מסיבות שקשורות לגיל, מצב והגלגול של כל אחד באותו רגע. ואחי אתה טוב ילד, ואחי אתה טוב, טוב לקבוצה צעד ותופף במועד הרחוב. שיר את השיר ילד, בקול צלול טהור, שיר את השיר טוב ופוצג ולאור. קח את הטוב ילד, קח את הטוב, טוב ופוצג צד ותופף במורד הרחוב. שיר את השיר ילד בקול צלול.